כל ישראל מירושלים, שלום רב, והנה החדשות מפי סנדרה וכפיר. צ'וקוואט? צ'קווטטרה ניצחה את אובליזה 4-6, הפרש 2-6, אחרי שניצחון שרפובה על פאר העלתה אל רוסיה ל-1-2. סגרת שקלי את המפגש למרות פיגור מוקדם של 3-0. משחק הזוגות יערך בכל זאת. 8 שבועות ו800 גרם ו8 תובנות. זה מה שהניבו שנים של דיאטות נטולות פחמימות וחודשיים בקורס המנהלים של ווילייף. מפעילה תוכנית וינגייט לאורח חיים בריא. סיפור גדול על לרדת בקטן. וכעת נעבור... סנדרה, את אמורה לבוא להגיד תחזית. לתחזית עם ז'וז'ו. אליך, ז'וז'ו. אתה אמור לבוא לעשות תחזית. תחזית. תגיד רק, פה יש לנו שקע ברומטרי. הגיע לנו בקע ברומטרי.